טוב, אז בוקר טוב לכולם. אנחנו בעזרת השם ממשיכים את הלימוד הקבוע שלנו בספר קימה. עצרנו בפעם האחרונה כשעמדנו בעמוד 122. אנחנו פרק י' שעוסק באופן כללי בנסיגות בגאולה, שזה כל מיני קשיים ואתגרים שקורים בתהליך הגאולה, שיש לנו סימני שאלה עליהם, ואנחנו אומרים, רגע, אולי זה לא אמור להיות ככה, אולי זה לא חלק מהגאולה. אחד מהאתגרים שקורים בגאולה, שהוא גם כתוב במשנה במסכת סוטה ובגמרא במסכת סנהדרין, כשחכמים מביאים שם סימנים לגאולה, אז הם אומרים כל מיני דברים לא כל כך טובים, לפחות במבט ראשוני, שאמורים לקרות בגאולה, וזה סימן שהיא מגיעה. ואחד הדברים שם זה מלכות תהפך למינות, והסברנו שמינות זה כפירה, ושההנהגה של עם ישראל היא תעבור איזשהו משבר רוחני שקשור לאמונה בהשם, לכפירה. והסברנו, הרב דרוקמן הסביר פה מה הסיבה של הדבר הזה, שזה היעדר שקודם למדרגה חדשה. כשאתה רוצה לסדר את השולחן, אתה מנקה הכל, מוריד הכל, כדי להכין אותו לשיעור הבא. כשאתה רוצה לשתות מים, אז אתה צריך לנקות את הכוס מהלכלוכים, להוציא את המים המלוכלכים כדי לשים מים נקיים. ככה גם בעולם האמונה, אם אתה רוצה לבנות מדרגה חדשה של אמונה, אתה צריך קודם כל לנקות את המדרגה הקודמת, ובגלל זה יש איזשהו תהליך משבר בעם ישראל, שהרבה אנשים שאנחנו אולי מגדירים אותם חילונים, שהם זונחים את כל המסורת שהייתה למשפחה שלהם ולדורות שלפניהם, ואומרים אנחנו לא ממשיכים את הדבר הזה, אנחנו רוצים בעצם לעלות לארץ ישראל, להקים פה מדינה, ואנחנו מרגישים שכל מה שאנחנו האמנו בו עד עכשיו חוסם אותנו מלעשות את זה. הם לא אומרים את כל הדבר הזה, הם מרגישים את זה בתת מודע, וזה מה שמניע אותם, והם עולים לארץ ישראל תוך כדי זריקה של כל האמונה שהייתה להם לפני. רוב העולים בעלייה השנייה, דיברנו על זה גם אתמול, העלייה השנייה הם היו חילונים, והם באו לפה לארץ ישראל על גבי העלייה הראשונה והעליות שלפני כן שהם היו דתיים, ובעצם אנחנו עכשיו מתעסקים פה בעניין הזה, והיום אנחנו נמשיך בנושא הזה, עמוד 122 למטה. מי שאין לו את הספר אז צירפתי לכם את העמודים האלו. הרב דרוקמן מביא פה, לפני שהוא יביא פה כל מיני דברים שאומרים ציונים חילונים, שהוא מצטט מהם, לפני זה הוא מביא קודם כל פירוש רש"י הראשון לתורה. רש"י בבראשית פרק א' פסוק א' אומר, אמר רבי יצחק, עמוד 122 למטה, לא היה צריך להתחיל את התורה אלא מהחודש הזה לכם. באמת התורה לא הייתה אמורה להתחיל בבראשית ברא אלוקים, לכאורה התורה היא באה לעשות מצוות, לתת לנו הוראות, מצוות, אפשר להתחיל את זה פשוט מהמצווה הראשונה של התורה שניתנה לעם ישראל, זה החודש הזה לכם בפרשת בו ביציאת מצרים. אבל למה התורה כן התחילה בבראשית, כל ספר בראשית, האבות וכל הדברים האלה, התורה הייתה צריכה להתחיל מהחודש הזה לכם שהיא מצווה ראשונה שנסתוו בישראל. ומה הטעם פתח בבראשית? משום כוח מעשיו הגיד לעמו לתת להם נחלת גויים. מה זה אומר הפסוק הזה? שאם יאמרו אומות העולם לישראל, ליסטים אתם שכבשתם ארצות 7 גויים, הם אומרים להם, עם ישראל אומר להם בחזרה, כל הארץ של הקדוש ברוך הוא היא. הוא ברעה ונתנה לאשר ישר בעיניו. ברצונו נתנה לכם, וברצונו נטלה מכם ונתנה לנו. יש הקדוש ברוך הוא בעולם, הוא מנהל את העולם ויש לו תכנונים, ובעצם כל ספר בראשית זה בעצם, כמו שדוד בן גוריון בשעתו קרא לזה, הקושן, הגושפנקה שלנו, האישור שלנו שארץ ישראל שייכת לנו. זה בעזרת ארץ ישראל. אנחנו זוכים ללמוד בעיר האבות בחברון. כשאברהם אבינו רוצה לקבור את שרה, הוא קונה את מערת המכפלה ועושה שטר קניין, ואומר, הדורות הבאים ידעו שמערת המכפלה היא שלנו, הוא לא מקבל אותה בחינם למרות שהציעו לו, הוא רוצה לקנות אותה, כדי בעצם להבהיר שארץ ישראל שייכת לעם ישראל. וזה לא רק חברון ומערת המכפלה, אלא כל ארץ ישראל. מה בעצם
האישור שלנו שזה שייך לנו והקשר שלנו, אנחנו 2000 שנה היינו בגלות ועברו 3000, 4000 שנה מאז אברהם אבינו וכל הספר בראשית הזה, יכול לבוא לומר מישהו, איזה ערבי, אני גר פה, וואלה פה, המשפחה שלי גרים פה כבר איזה 5 דורות, מה אתם רוצים, תעופו מכאן, ארץ ישראל היא שלנו, פלסטין וכל מיני דברים, ויש לו טענות מפה עד הודעה חדשה. מה אנחנו נגיד לו? ההורים שלנו רק עלו לארץ, הסבים והסבתות שלנו עלו לארץ. כמה שנים היהודים פה נמצאים? 80, 100 שנה. מדינת ישראל כזאת צעירה. מה האישור שלנו? מה בכלל הזיקה שלנו לארץ הזאת? יכולים להגיד לנו שאנחנו כובשים ואנחנו הורגים ערבים סתם, וזה הבית שלהם, ולמה אנחנו מקימים מדינה פה ויישובים וחוות, ויש גם יהודים שלא מבינים למה אנחנו פה, ואומרים, טוב, אני אחיה בתל אביב, בשקט, בלי להפריע לאף אחד, וכל מי שאנחנו מפריעים לו, אז אנחנו קצת זזים פה ושם, כדי שלא נפריע לו. בעצם מה בכלל נותן לנו את היכולת, את התוקף להגיד, זה הארץ שלנו. אז זה ספר בראשית. אם אנחנו לא לומדים את ספר בראשית לעומק, וזה נראה לנו סיפורים ודברים שלמדנו כבר בגן ובפרשת שבוע, אם אנחנו לא לומדים לעומק את הקשר שלנו לארץ ישראל דרך הסיפורים של האבות, אז אנחנו בעצם גם בדור הגאולה ב-2026 לא נוכל לדעת על מה אנחנו עושים את המלחמה. וראינו הרבה שנים שבמדינת ישראל יהודים לא ידעו על מה אנחנו נלחמים, ודיברנו על זה השנה המון, וראינו איך זה חלחל גם למנהיגים של המדינה וגם למנהיגים של הצבא והפוליטיקאים ואנשים ובתי ספר. אנשים לא לומדים תנ"ך ולא לומדים תנ"ך לעומק, ובעצם כשהם ניגשים למלחמה הם רק כל הזמן מנסים לראות איך הם פחות פוגעים באזרחי האויב, במקום להבין שזה מתקפה ואנחנו צריכים עכשיו למגר את הרשע של האויב. אין להם בעצם את החיבור לשורשים, שהשורשים מתחילים מהאבות והאימהות. אם אין להם את החיבור לשורשים, אז הם גם לא מצליחים להצמיח פירות ולצמוח ולהוביל את התהליך שעם ישראל אמור לעבור פה בארץ ישראל. והרב דרוקמן מביא פה כמה פסקאות קצרות מאנשים שממש לא קשורים לבית מדרש ולתורה ולמצוות, ואומרים את הדברים האלה. והיום אנחנו יודעים שיש עוד הרבה אנשים ששמים לב לדבר הזה. ולשמחתנו אנחנו כבר, בעזרת השם, אתם כבר גדלים לדור שהוא מאוד מחובר לשורשים שלו, וכבר מבין שצריך להתחבר, בעיקר אחרי מה שקראנו בשמחת תורה. אנחנו רואים נהירה של אנשים לחיבור למסורת וחיבור לשורשים. אנחנו רואים מנהיגים של עם ישראל, מנהיגי המדינה, מנהיגי הצבא, שאומרים בריש גלי, אומרים בעזרת השם ופסוקים ובעזרת צור ישראל וגואלו ודברים שלא, אני אומר לכם, אני בן אדם צעיר, לא מכיר יותר מדי, אבל לפני 10 ו-20 שנה מבצעים ומלחמות שהיו לעם ישראל, ראשי הממשלות והרמטכ"לים וכל האנשים בכלל לא דיברו ככה. זה הייתה דעת מיעוט, ומי שדיבר ככה מידרו אותו מהצבא ועשו לו נו, ואנחנו לא מדינת הלכה ואנחנו לא שומרי מסורת, וכל אחד והדת שלו וכל מיני דברים. והיום כולם יודעים שהדברים האלה זה לא רק של הדתיים. גם ראש הממשלה קם ואומר בעזרת השם אנחנו ננצח, ולא סתם כיוונו את המלחמה הזאת שתהיה לפני פורים, בשבת זכור, כל הדברים האלה. אנשים מחוברים למסורת ומבינים שאנחנו פה במלחמה שלנו על הארץ, אנחנו ממשיכים של אברהם, יצחק ויעקב. ברגע שאתה מבין שאתה ההמשך שלהם, אתה מקבל את הכוחות שלהם. במאמר סוגריים, לצערנו היה אירוע מאוד קשה בבית שמש, שנהרגו שם אנשים ונפצעו המון אנשים. באמת אחד המאורעות הקשים של המלחמה, שאנחנו מקווים שלא יחזור נפגעים מהטילים, וכמו שנתתי לכם במשימה הקודמת, שיהיה רק בתים אם כבר, שיהיה רק בתים שיפגעו ולא אנשים. אבל האבא של 3 הילדים שנהרגו, אז הוא אמר שאת הכוח שלו הוא שואב מאברהם, יצחק ויעקב. מאברהם שעקד את יצחק, ויצחק שהלך לעקדה, ואמרו לו, אבל מה, אתה הרבה יותר מאברהם, אתה שילמת מחיר, 3 הילדים שלך נהרגו, אברהם אפילו אחד לא נהרג. אז הוא אומר, נכון, ככה זה נראה שאני שילמתי יותר מחיר, אבל את הכוח שלי אני שואב מאברהם ומיצחק, ואם יצחק לא היה הולך לעקדה, אני לא הייתי יכול לעמוד בניסיון הזה. וזה מלמד אותנו שכשאנחנו מחוברים לעבוד ויודעים שאנחנו שרשרת אחת מהם, אז זה גם נותן לנו כוח להתמודד עם האתגרים שיש לנו. אז בואו נראה פה, נקרא עמוד 123. ככה נכתב בעיתון מעריב משנת תש"מ.
הסבור אמנם רבי יצחק ורש"י עמו, שאכן השתכנעו הגויים מטיעון זה, אבל אם אתה תלך לגויים, אומר שם הבן אדם שהוא לא דתי, אומר אם אתה תלך לגויים עם הרש"י הזה ותגיד להם תקשיבו, אנחנו ארץ ישראל שייכת לנו, אתה הולך לאום, ביבי הולך לאום ומקריא לכל הגויים את הרש"י הזה. מה אתם אומרים? עמדו וימחאו לו כפיים? ממש לא, יזרקו עליו עגבניות. אז למה הרש"י כותב את זה? אך לא את הגויים צריכים אנו לשכנע בטיעוננו, ולא הם הצריכים להאמין בבורא ובזכות ישראל על ארצו, כי אם את עצמנו פן נהיה ליסטים בעינינו, וזה הרע מכל, כי אם אנחנו איננו מאמינים בצדקתנו, אין לנו קיום במקום הזה. וטוען אני, מי שאינו מאמין בבראשית, אינו יכול להאמין בהבטחה לאברהם. ומי שאינו מאמין בהבטחה לאברהם, הרי הוא ליסטים הגוזל ארץ מידי יושביה. ליסטים לא בעיני הגויים, אלא חמור מזאת ליסטים בעיני עצמו. ואנחנו רואים היום שלצערנו יש אנשים שמגיעים ולא מחוברים לבראשית ולהבטחה לאברהם, ולא יודעים מה זה אומר, ולא אכפת להם, והם הולכים לכל מיני אנשים שמתיישבים ביהודה ושומרון, ומפריעים להם שם ומציקים להם, יהודים, לא ערבים. כי הם חושבים שזה לא בסדר שאנחנו מתיישבים ביהודה ושומרון. ואנחנו נגיד להם באיזה רשות יש לכם להתיישב בתל אביב, בהרצליה, ברעננה, מקומות שהיו פעם יישובים ערביים, דווקא הגבעות וכל מיני מקומות שהם הולכים להפריע שם על הנערי גבעות, הם לא היו אף פעם יישובים ערביים, עד היום אין שם יישובים ערביים, אבל כל המרכז הוא יושב על מקומות שהיו שם ערבים, בתל אביב, באשדוד, כל המקומות, דיברנו על זה. אז אם אנחנו מבינים שאין לנו בכלל רשות ואישור לשבת בארץ ישראל, אז בכל ארץ ישראל אין לנו יכולת לשבת. ולכן אנחנו חייבים להבין את הרש"י הזה וללמוד את ספר בראשית ולהבין מה הקישור שלנו לארץ ישראל. לפנינו מובאה נוספת בעניין זה. כותב הוא עיתונאי, מי שהיה חבר מפ"ם וכתב על המשמר. מפ"ם זה מה שהיום מפלגת העבודה, מפלגת הדמוקרטים, מה שאתם מכירים, שמאלנים. ברצוני להתייחס כאן לירידתם מהארץ של בני הקיבוצים, משום שקיווינו שבהם לא יפגע הרע הזה. ירידתם של אלה חייבת להדליק נורה אדומה בתנועת העבודה ובתנועה הקיבוצית החילונית. תנועות אלה חייבות לבדוק היכן שגו ומה ניתן לתקן. ואנו חייבים לשאול את עצמנו כיצד זה קורה ש2,000 בני קיבוצים מהתנועה הקיבוצית החילונית עקרו משורש צמיחתם הפיזית, החברתית והרעיונית וירדו מהארץ, בשעה שהנגע הזה לא פגע כמעט בקיבוצים הדתיים. אני מבקש להתייחס כאן לאחד מגורמי הירידה שמשום מה אין מדברים בו. חינוך יהודי, לאומי, ציוני, שטחי שאנו נותנים לבנינו. מה יודע בן קיבוץ על הזיקה הרגשית היסטורית של בית ישראל אל ארץ ישראל, כפי שהיא באה לידי ביטוי במקורות ישראל, מקורות שהזינו גם את התנועה הציונית מראשיתה. גם הציונות החילונית, היא הייתה לומדת ספר בראשית, ידעה מי זה אברהם, מי זה יצחק, מי זה יעקב, משה רבנו, חגגו חגים, אמנם את כל החגים ואת כל ההיסטוריה קצת שינו פה, שינו שם, וכשלמדו על משה רבנו אז לא למדו על מתן תורה במובן של כל המצוות וההלכות. אמרו רק 10 הדיברות, לא תרצח, לא תגנוב, כל הדברים הקלאסיים. לא דיברו על לשמור שבת עכשיו במובן של מוקצה ולא לעבוד בשבת ולא לראות קולנוע וכל מיני דברים. לא דיברו על הדברים האלה. כשדיברו על פסח אז לא דיברו עכשיו על שאסור לחמץ וכל הדברים האלה ומצות, מצה שמורה וכל הדברים. דיברו על יציאה מעבדות לחירות ושאנחנו צריכים שיהיה לנו עצמאות. זה, לקחו מכל החגים, מכל התורה, לקחו את הערכים הגדולים. פחות התעסקו במצוות, אבל גם הקיבוצים שקמו והתנועה של החלוצים, הציונות החילונית, היא הכירה את המסורת של עם ישראל. חלקם עוד למדו את זה בבית המדרש, היו דתיים בהתחלה, אבל גם מי שלא היה דתי למד את כל הדברים האלה. ואנחנו יכולים, מי שרוצה לנבור בארכיון של התנועה הציונית החילונית, רואה שהיה שם עליהם ספרים שהם למדו בבית ספר, על התנ"ך ועל החגים. אמרנו, הכל היה קצת שונה ושינו פה ושם כל מיני פרטים, כדי שחס ושלום אנשים לא ידעו שהתורה ועם ישראל זה משהו דתי וזה ההיסטוריה שלנו, ושיחשבו שהדתיים הם המוזרים והציונות החילונית זה הדבר היותר אמיתי ויותר מתאים. אבל הם למדו את כל הדברים האלה, ופתאום קורה שבחינוך של הקיבוצים לא לומדים בכלל על המסורת, על המורשת. אז כשאתה מגדל דור חסר שורשים יהודיים, בל נשתומם אם הוא אורז את תרמילו ומיישם את עצמו בארצות המבטיחות לו היום רמת חיים גבוהה יותר וביטחון אישי לעת עתה טוב מאשר בארץ. אם אין שורשים, אין לו בשביל מה להישאר פה, אז הוא מחפש מקום שלו הרבה יותר טוב, עבודה יותר טובה, ביטחון יותר טוב, ובאין שורשים אפשר לקום מחר בבוקר ולראות שאיננו עם,
אפשר מחר בבוקר לעקור מכאן מרץ קשה ודבויה, לרדת ולהתבולל לאט לאט, אין זה מה שיקרה וזה מה שקורה כבר במציאות. האם איננו חשים שאנו מגדלים דורות של בנים המתחילים לפקפק בעצם זכותנו על הארץ הזאת? וזה עוד היה בהתחלה, היום אנחנו רואים שהדברים הרבה יותר גדולים. בעוד התקשורת הישראלית מתווכחת על שכרם של קציני צה"ל, היא מתעלמת מהתהליך הדמוגרפי שעובר על הצבא. קצונת הקבע, בעיקר הקצונה הקרבית, עוברת בהדרגה לידיהם של בעלי הכיפות הסרוגות. ישיבות מכשירות היום צעירים דתיים לשירות קרבי ולקצונה בצה"ל. זהו פרויקט מוצלח מאוד המספק לצה"ל כוח אדם משובח, פטריוטי, בעל מוטיבציה גבוהה. הדתיים היום מהווים כמעט מחצית מבני החטיבות הקרביות. האחוז ילך ויגדל במהירות, הוא יחליף בעוד 5 שנים את אוכלוסיית המג"דים והמח"טים, שזה כבר קורה, ובעוד 15 שנה את מראה המטכ"ל, שזה גם, לשמחתנו, גם מתחיל לקרות כבר. שהדרגים הגבוהים הם מתחילים להיות הרבה יותר מחוברים למסורת, וזה לא רק איזה אלוף אחד כמו דוד זיני שיש, אלא יש כבר לאט לאט יותר. מי יותר ומי פחות, יש אנשים שנמצאים שם עם כיפות, אבל הם עם השנים שהם כבר 20, 30, 40 שנה בצה"ל, הם כבר לאט לאט השתנו והושפעו כל האנשים שלידם ומהקורסים שמביאים להם, אבל עדיין יש הרבה אנשים שהם מחוברים למסורת ולאט לאט באמת מתחילים להיכנס שם ולהשפיע על כולם. דברים אלו נאמרים ביחס לעניין לאומי כללי, מנקודת מבט של אדם הרואה את המציאות במשקפיים אחרות משלנו. מדבריו חוזר ומתברר שללא אמונה ותורה קיים רפיון בכל התחומים. הירידה שלפנינו, שעל אף הכאב הגדול שהיא גורמת, אין היא צריכה להחליש ולייאש, אלא להביא להבנה שירידה זו היא המפתח לעלייה ולהתקדמות שעתידה לבוא אם ירצה השם. אנחנו, ברוך השם, הרב דרוקמן לא היה בדור שלנו, בשנים שלנו, אבל אנחנו ממש רואים איך כל מה שכתוב פה באמת גרם לעלייה גדולה, וכל הקושי שהיה, האתגרים שהיו והזניחה של המדרגה הקודמת היא בעצם צמיחה מדרגה חדשה גבוהה יותר שאנחנו זוכים לראות אותה גם במובן הרוחני וגם במובן הלאומי הביטחוני. אנחנו רואים ניסים גדולים שחשוב שנדע שהניסים הגדולים זה בזכות זה שעם ישראל יותר מחובר לרוח שלו ולמסורת ולמורשת שלו ולזהות שלו.